בוקר טוב לכם. היום יום שישי, אנחנו ביום הרביעי למסע הקולינרי שלנו, ומתמול תיארתי את זה כבצורה מטאפורית שאנחנו רואים את תחילת העיר. היום אנחנו עומדים בשערי העיר, היום בבוקר, ומקווה שהעיר תקבל אותנו בסבר פנים יפות. הנה כך, נפתח את הבוקר בצליה של שווארמה. זה השלב הראשון של הכנה לשווארמה כהלכתה. אנחנו צורבים את הגושים של השווארמה, של שווארמה נקבה. אנחנו צורבים במשך 45 דקות, למשך 45 דקות, בטמפרטורה של 200 מעלות. אחרי 45 דקות הבשר אמור להיות עשוי שלושת רבעי, לא מוכן עדיין לאכילה, וזאת לא מטרה, כי בשלב השני אחרי צינון מה שאני עושה, אני פורס עם סכין חדה כמובן, פורס לפרוסות, וזה יוקפץ אחרי זה ברוק עם הרבה בצל מטוגן, מטובל ב גרם מסאלה וסומק. אם אני נעצר זה בגלל שאני אמור לחשוב גם לפעמים מה שאני רוצה להגיד, אין את זה כתוב וזה לא ארוך. נוסיף מעט מים רותחים, קודם כל מהקופסה אני רוצה להסיר את כל המשקעים, כל הטיבול, ושהשמן בתחתית לא יתחיל להישרף מהחום, שיהיה לו מעט לחות. זה דבר אחד. עכשיו אני הולך להכין מה שאמרתי בתחילת הדרך, ואני אזכיר עכשיו כמובן, תפוח אדמה בנוסח האופה, או מה שהצרפתים קוראים פום בולונג'ר, זה תפוח אדמה שלם שאני חוצה אותו, במקרה זה בגלל גודלו גדול ממנה אחת אישית, חוצה אותו לשתיים, אבל אני לא חותך פרוסות עד הסוף, אני מחפש שטח ישר, אני חותך פרוסות כמעט עד הסוף בצורה הזאת ככה. אם אני אפסק מעט אנחנו רואים שזה פרוס, והמטרה היא שכאשר נכניס את זה לתנור עם רוטב כמובן, זה אמור לשהות בתנור מעל לארבע שעות. תפוח אדמה סופח רוטב, כמובן שהוא גם מקבל צבע, וזה פשוט נורא טעים, הולך טוב מאוד עם בשר, בשר, עוף, כל דבר, גם בתור מנה בפני עצמה. אז זה מה שאני אעשה. לפני שאני פורס את התפוח אדמה כמובן אני צריך המון המון בצל. הבצל הוא גם על תחתית ה תבנית, והוא גם יחסה מלמעלה את תפוח אדמה, גם הוא אמור לתת טעם. מה שאני עושה איתו, ראשית כל אני צורב אותו במחבת, או יותר נכון בסיר נירוסטה, בסיר הגדול הזה. אני שם מרגרינה, עדיף חמאה, אפשר להוסיף מעט שמן על מנת שהמרגרינה לא תשרף, ואחרי שהתפוח אדמה, סליחה, אחרי שהבצל מקבל צבע, צבע יפה, אז אנחנו פורסים אותו על תחתית התבנית, מסדרים את תפוח אדמה, עליו בצל עם רוטב לתנור. אז נצא לדרך. מה שאני צריך לעשות זה טבעות, אבל כמו שאמרתי אתמול, קצת בעיה עם בצל מתנדנד, אז מה שנעשה, נוריד פרוסה. וככה, אם אנחנו מסתכלים עכשיו על הבצל, אנחנו רואים
שיש לנו פה זווית 90 מעלות, והפרוסה קרובה מאוד לדופן הגדולה, לכותר הגדול. אם אני אתחיל מכאן לחתוך, אני אגיע לקצה האחורי, ושוב יש לי בעיה של תנודה. אז עדיף קודם כל לקטום, את זה אני באמת לא צריך, לקטום את השורש, ולהתחיל לחתוך דווקא בצד האחורי. ואני רואה שעד הסוף הבצל יציב, אין לי בעיה, אני חותך אותו די עבה, כמעט סנטימטר, מכיוון שאחר כך בצליע במשך השעות הסוכר משתחרר, הנוזלים יוצאים, וכמובן הבצל מתכווץ. שוב נגיעה, אוקיי, זהו. אז כשאסיים אנחנו ניפגש ונראה לאן אנחנו ממשיכים הלאה. אוקיי, כמו שאמרתי קודם, אני קודם כל מטגן את הבצל עד להשחמה. כאשר הבצל מתחיל להשחין, רציתי להוסיף מעט מים על מנת גם לצלם מעט, וגם בעזרת המים אנחנו למעשה מפיצים את הצבע והטעם בכל הבצל, כי לא תמיד כל הבצל נמצא במגע עם תחתית הסיר. כמובן לא להשתולל יותר מדי, אנחנו רוצים שלטבעות של הבצל תשמר הצורה ולא נהפוך את זה למשהו לא מזוהה. כמו שכל פעם אני מציין, הדרך הכי טובה מבחינתי לקלוט שיני שום ולהכניס את כל הראש הזה למיקרו למשך 20-30 שניות, לתת לו להצטנן מעט כי הוא יחם מאוד, ואז שיני השום נפלטים מקליפתם בצורה מאוד מאוד קלילה, לא צריך לדרוח, לא צריך להתאמץ. אוקיי, אז אנחנו ניתן פה לחום לעבוד ונתראה בהמשך. טוב, כמו שציינתי, בישלתי ירקות שורש על מנת להפוך את זה למרק מלחיתי, ו אחרי בישול ארוך, מה שאני הולך לעשות עכשיו זה לטחון ולסנן במסננת עדינה על מנת לקבל מרק חלק ללא סיבים כלשהם. הבנו את הרעיון, אנחנו נעצור פה ונמשיך תכף בסינון. טוב, אחרי שטחנתי בצורה יסודית, אני מקווה, את המרק, עכשיו מה שנשאר זה לסנן אותו על מנת למנוע מכל מיני סיבים מירקות שהם לא טריים במיוחד או תבלינים שלא נטחנו עד היסוד לעבור, להיכנס למרק, ואחרי זה אנחנו נפגוש אותם בין חריצי שינינו, כמו שאומרים בעברית צחה. אז זה מה שנעשה.
לוקח קצת זמן, אבל התוצאה היא תוצאה מעולה. מרק חלק, מאוד מאוד טעים, יכול לשמש כגרבר לתינוקות. אוקיי, אני אמשיך פה ונפגש תכף במעלה הדרך. כרגע הבצל שלי ממשיך להתעדות עד שהוא יאבד מהנוזלים שלו ואז הוא יתחיל לקבל צבע. לוקח זמן. טוב, אנחנו רואים שהבצל קיבל צבע. עכשיו, במקום מים, אני אוסיף לו יין לבן. ונחבר אותו. מלח. ביטר שחור גרוס. מעט פפריקה אדומה, שתיתן לו צבע. נערבב את הכל. עכשיו נעבור לתבנית אפייה. אוקיי. נרפד בצל על הבסיס. בצורה הזאת. נסדר את הפוך האדמה. בצורה הזאת. אם יש מעט מים בתפוח אדמה לא נורא, גם זה יתעדה. ואת יתרת הבצל למעלה. ציינתי שזה יכול לקחת 3-4 שעות, עם משהו ככה אפילו יותר, רק ייטיב עם הצליעה של התפוח אדמה וכמובן עם הטעמים. לזה נקלוף בצל, שום. ככה נפזר שני שום ונכניס לתנור. יפה מצידו. אוקיי, מכאן נמשיך הלאה ובואו נעצור. טוב, יש לי כאן את
שווארמה עם נוזלי הצליה. נהפוך צד שני, אנחנו רואים שצד אחד כבר די עשוי, אבל סך הבשר עדיין חי. המטרה לא לצלות אותו עד הסוף, כמו שאמרתי, יש המשכיות להכנה שלו. אז נחזיר אותו לתנור עוד איזה 10 דקות ונוציא אותו לצינון שנוכל לטפל. כפי שאפשר לראות, התפוח אדמה מתחיל כבר להשכין, מתחיל לקבל צבע מאוד מאוד יפה, וזה הזמן להשקות אותו. יש לי כאן סיר עוף שהכנתי מבעוד מועד, נזוג אותו, לא צריך להציף יותר מדי, אבל מספיק גבוה על מנת שהתפוח אדמה ישתה. זהו, וחזרה לתנור. כמו שאמרתי קודם לכן בתחילת היום, שמתי פה פרגית בתנור, הפרגית הצטננה, שווארמה הודו. עכשיו אני אפרוס אותה לפרוסות דקות והיא תמתין לקראת ההגשה להיות מוקפצת עם בצל וטיבולים נוספים.